יופי. אז צהריים טובים, שוב, לכל מתנדבי ומתנדבות ידיד לחינוך וגם לאורחים שהצטרפו אלינו. אנחנו בעוד הרצאה שלנו בימי מלחמה של שאגת הארי, איתך בכל מצב, מתנדבים למען מתנדבים. אני מזכירה כהרגלנו שאם יש התראה או אזעקה, אנחנו נפסיק את ההקלטה, אנחנו נלך למרחבים המוגנים בזהירות ובבטחה, ונחזור רק בסיום האירוע עם ההודעה הרשמית על סיום האירוע, נמשיך את ההרצאה ככל שיתאפשר. וזה גם מוקלט, אז מי שיפספס ולא יצליח להיכנס, תוכלו לראות את ההמשך בהקלטה. ואנחנו נכנסים לעניינים. היום איתנו דוקטור אבי צפרוני, חבר ועד מנהל בידיד לחינוך, מתנדב בידיד לחינוך, בצוות ההדרכה וצוות הלמידה והפיתוח הארצי. איש ההרצאות שלנו, השיר כרימון, תמיד כיף לשמוע אותך. אבי, למי שלא מכיר, דוקטור אבי צפרוני גם מתנדב בער"ן, ברוך עשייה, ברקע שלו באורט ישראל, מנהל באורט ישראל, מכשיר מנהלים גם באורט וגם דרך אוניברסיטת תל אביב, יושב ראש השופטים של חידון התנ"ך המחוזי, ואולי נשמע את החיבורים היום. אבי, ברוך עשייה וכישרונות, ונראה לי שנעצור כאן, ואני מעבירה את הבמה אליך להרצאה לסדר פסח. תודה נעמה, נעמה נקי, שהיא מנהלת למידה ופיתוח, ויש לי הזכות הגדולה להיות חבר בצוות של ההדרכה שלה, וכמובן תודה לברוך היבנר על כל עשייתו הנפלאה בידיד לחינוך, כולל המצגות, ולכם מתנדבים יקרים, יישר כוח על כל עשייתכם הנפלאה, ותמשיכו ושאו ברכה על כך. אז עוד שבוע אנחנו אמורים להסב לליל הסדר, בתקווה שאכן נוכל לחגוג את ליל הסדר בסעודה משפחתית ולערוך את הסדר כהלכתו, ונשאל את עצמנו בעצם למה כל כך חשוב להנציח את האירוע הזה, אירוע שקרה לפני 3,300 שנה. אתם רואים כאן במצגת, בשקף, את המספר הנייד שלי. אני רשמתי את מספר הנייד כדי להביא לידיעתכם שמדי יום חמישי אני כותב מאמר על פרשת השבוע, מפיץ את זה לכמה קבוצות וואטסאפ, קבוצות שקטות, כלומר הן רק מקבלות את המאמר, הן לא מגיבות, ומי שרוצה להצטרף, בשמחה רבה, צרף אותו לאחת הקבוצות, יש לי קבוצה גדולה גם בידיד לחינוך, רק שיכתוב לי את שמו ויכתוב שהוא רוצה להצטרף לקבוצת הוואטסאפ של מקבלי מאמריי, ובהחלט הוא יקבל מדי יום חמישי על פרשת השבוע, ומדי ערב חג הוא יקבל גם על החג וכל מה שכרוך בו. ובכן נתחיל בערכים המשתקפים במורשת חג הפסח. אז כאמור האירוע אירע לפני 3,300 שנה. והתורה רוצה להנציח את זה לדורות הבאים. נעמה תעבירי בבקשה שקף. כאשר נאמר בשמות פרק י"ב, במהלך החיפזון הגדול של יציאת מצרים, שהבצק עדיין לא הספיק להחמיץ, ובני ישראל כבר היו דרוכים לקראת היציאה עקב מכת הבכורות שהוכו בהם המצרים, ותמהר מצרים לשלחם, בתוך כל החיפזון הזה, על מה משה רבינו שם לב? עיניו נשואות לעתיד הרחוק. הוא לא אומר להם, תראו, אתם יוצאים עכשיו למסע נדודי במדבר, הוא לא מספר להם על הארץ המובטחת, אלא הוא כבר רואה מבטו מופנה לעתיד הרחוק. מה יקרה בדורות הבאים? איך תנחילו את המורשת לדורות הבאים? על כך דעתו של משה רבינו נתונה. ואז הוא אומר, וחגותם את פסח, את חג לאדוני לדורותיכם. וכאן אני מגיע להבחנה שעושה המשנה במסכת פסחים בין שני מושגים.
בין פסח מצרים לפסח דורות. פסח מצרים זה היה האירוע החד פעמי של דור יוצאי מצרים, כאשר אני אספר על המהלך שמתואר בשמות פרק י"ב. פסח דורות זה בעצם המצוות שקשורות לחג הפסח כדי להנחיל את מורשת החג, ויש לקיימן מדי שנה בשנה. ובכן נתחיל בפסח מצרים, באירוע החד פעמי שקרה לדור יוצאי מצרים. אז בשמות פרק י"ב פותח בפסוק, החודש הזה לכם ראשון לחודשי השנה. הכוונה לחודש ניסן, חודש האביב. ואתם יודעים שבספירת החודשים במקרא מתחילה מחודש ניסן. ואז מצטווה כל עם ישראל בעשור לחודש לקחת שא לבית אבות, ואם המשפחה כוללת מספר נפשות קטן מכדי אכילת שא שלם, אז כל בית אב יחבור לבית אב נוסף. בעשור לחודש כל בית אב לוקח את השא, וב-14 לחודש בין הערביים הוא שוחט את השא, וזה בעצם קורבן הפסח, כאשר את הדם של השא הוא מתיז על המשקוף ועל המזוזות, כדי שאלוהים כאשר הוא יכה מכת בכורות את המצרים, יעשה הבחנה בין בכורות מצרים שאותם הוא יכה, לבין בכורות ישראל שאותם הוא לא יכה. אז בעצם מה אנחנו שואלים את עצמנו? מה, אלוהים לא יודע איפה זה בית מצרים, איפה זה בית ישראל? אז יש כאן כמה מטרות. דבר ראשון, מוטל על העם לעזור לעצמו לפני שהוא ימתין לנס. וזוהי תפיסת יסוד ביהדות. אתה רוצה שאלוהים יעזור לך? קודם כל תעזור לעצמך כדי שאלוהים יעזור לך. אז אתה רוצה להינצל ממכת הבכורות? תעשה את הפעולות שצוות. קודם כל תעשה מה שאתה יכול כדי לעזור לעצמך. ואז יגיע הנס. אל תמתין בחיבוק ידיים ובאפס מעשה. הדבר השני, המטרה, זה עיקרון שנקבע בספר החינוך. מהו ספר החינוך? ספר החינוך מציג את כל המצוות, תרי"ג המצוות, 613 מצוות, על פי סדר הופעתן בתורה, ולכל מצווה הוא מוסיף את הנימוקים שלה, את הטעמים שלה. ואחד העקרונות שמנחה ספר החינוך הוא, אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. דהיינו, אם רוצים לחזק את האמונה של העם באדוני, צריך לעשות פעולות כדי שתתחזק האמונה. בואו ניקח דוגמה פשוטה. אתה רוצה לחנך את התלמיד לערכי נתינה, אתה לא תעשה את זה על ידי שתטיף לו כמה חשוב ערכי הנתינה, אלא תזמן לתלמידים התנסויות מעשיות בהתנדבות למען הזולת ולמען הקהילה, ותוך כדי הפעולות של התלמידים הם בעצם יחזקו את הערך של נתינה לזולת, נתינה לקהילה. אתם מכירים את הפרויקט מחויבות אישית בבתי הספר? על הרעיון הזה זה מבוסס. המטרה השלישית בפסח מצרים זה בעצם פעולה הפגנתית נגד הפולחן המצרי. המצרים האמינו באלים רבים, בין האלים הרבים גם הם האמינו בכוח האלוהי שיש לשור ולשא. מכירים את חטא העגל, שבעצם חטא בהשפעת הפולחן המצרי, ובעצם בכך שעם ישראל שוחט את השא, שזה אליל שלהם, הוא מפגין אומץ לב, הוא לא פוחד מהמצרים. יתרה מזאת, העם לוקח את השא כבר בעשור לחודש, והמצרים מבינים לשם מה הוא לוקח אותו, כדי לשחוט אותו, ואף על פי כן העם עוזר אומץ ועושה את הפעולה. יתרה מזאת, על פי הפולחן המצרי, מי שינסה להקריב את השא
את האליל שלהם כקורבן, אז הוא מסתכן בעונש מוות. עם ישראל עושה את הפעולה הזו כפעולה הגנתית. זה יגן על העם שמכת בכורות תפסח עליו. פסח מלשון פסיחה, דילוג. אלוהים מדלג על בתי ישראל שבהם הדם על המזוזות ועל המשקוף. דרך אגב, כל העלילות של האנטישמיות שלקראת פסח יהודים אופים מצות עם דם של ילדים, כל האגדות האלה וכל העלילות האלה ניזונות מהאירוע של שחיטת העשה והזעת דמו על המשקוף ועל המזוזות. מטרה רביעית בעצם, זכרו, עם ישראל זה ערב רב של עבדים, וכדי להגיע לאחדות העם קודם כל צריך להיות לכידות משפחתית. כל בית אב נאסף ביחד ועושה את הפעולה הזאת, וכך במעגלים מתרחבים מגיעים לאחדות העם. עד כאן ראינו את פסח מצרים, שזה אירוע חד פעמי. מדוע דורשת התורה להנציח את האירוע הזה מדי שנה בשנה? מה חשיבות ההנצחה של האירוע הזה? מדוע מדי שנה בשנה אנחנו חוגגים את הפסח? ובכן, קודם כל, החשיבות היא מבחינה לאומית. בחג הפסח, באירוע של יציאת מצרים, בעצם העם גיבש את זהותו הלאומית. לראשונה ישראל נזכר כעם בשמות פרק א', ודווקא בדברי פרעה, המלך פרעה. מה הוא אומר? הנה עם בני ישראל רב ועצום ממנו, הבה נדחק מלו פן ירבה, והיה כתקרנה מלחמה, ונוסף על שונאינו ונלחם בנו ועלה מן הארץ. מעניין שפרעה הראשון שמכנה את ישראל בכינוי עם. חשיבות הנצחת הפסח היא גם מבחינה מדינית. זה חג החירות, יציאה מעבדות לחירות. עמים משועבדים ראו בכך סמל לכמיהה שלהם לחופש. אז כשאנחנו שואלים את עצמנו בעצם, לאיזה פרעה עם ישראל היה משועבד? דרך אגב, פרעה זה שתי מילים במצרית, פר או, פירוש מילולי, בית גדול, הכוונה לארמון המלך. אז פרעה זה היה בעצם כינוי למלכי מצרים, שם תואר של מלך. על פי דעת המחקר, מי ששעבד את עם ישראל זה היה רמסס השני. רמסס השני היה בנו של סטי הראשון, והוא המשיך במפעלי הבנייה של אביו, וכתוב באמת, ויבן ערי מסכנות לפרעה את פתאום ואת רמסס, בשמות פרק א'. דרך אגב, אני כל פעם אביא לכם מראי מקומות, כדי שמי שבהקלטה ירצה להתעמק בסוגיה מסוימת, יפתח את הפרק שאני מזכיר, ויוכל לקרוא אותו ביתר עיון. ובכן, רמסס השני, על פי דעת המחקר, הוא היה המלך המשעבד. הוא מלך במצרים במשך 66 שנים, החל משנת 1301 עד 1235, כמובן לפני הספירה. ושימו לב לשם שלו, רמסס. שוב שתי מילים במצרית. רע זה אל השמש. כאמור המצרים האמינו באלים רבים, והייתה היררכיה בין האלים. והאל הראשי זה אל השמש. דרך אגב, מזכיר לעצמנו, המכה התשיעית שהוכו בהם המצרים, מכת החושך. והמכת החושך שהיא נמשכה 3 ימים, זה לעג לאל המצרי אל השמש. איפה אתה אל השמש? מצרים שרויה בעלתה, בחושך מוחלט. ובכן אני חוזר למילה רמסס, רע אל השמש, מסס במצרית פירושו בן.
כלומר, רמסס ראה את עצמו כבן האלים. כך ראו את עצמם הפרעונים. השלטון שלהם היה עריץ ביותר, כי הם חצאי אלים. דרך אגב, בת פרעה קראה למשה בשם הזה, על פי מדרש השם, כי מן המים משיתוהו. אבל בת פרעה ידעה עברית? היא לא ידעה עברית. מה פירוש השם משה במצרית? מסס, בן. הרי בת פרעה ימצא את משה לבן. היא קראה לו משה, מסס, בן, כאילו הבן שלה. ובכן, פרעה משעבד, זה היה רמסס השני, הוא הקים את הבירה שלו רמסס, ומי בנה את רמסס? כאמור, עם ישראל העבדים. ויבן הרי מסכנות לפרעה את פתאום ואת רמסס. רמסס השני מלך 66 שנה כאמור, ומותו מתועד בפרק ד' בספר שמות. מזכיר לכם שלאחר שמשה הרג את המצרי שהיכה את האיש העברי, הוא ברח למדיין, שם הוא הקים משפחה, וכאשר הוא הלך במדבר סיני ליד הר האלוהים, אלוהים התגלה לו בסנה, ואחר כך בפרק ד' הוא אומר לו, קום שוב למצרים, כי מתו האנשים המבקשים את נפשך. דהיינו, המלך שהטיל את הגזרות, רמסס השני, מת. עלה למלוכה במקומו בנו, שנקרא בשם מרנפתח. עם מרנפתח ניהלו משה ואהרון משא ומתן על יציאת העם ממצרים. איתו התנהל כל המשא ומתן, כל 10 המכות שהוא הוכה, בני ביתו וכל העם המצרי בזמנו של מרנפתח. ומעניין, נמצאה מצבת מרנפתח. המצבת הזו, בין השאר יש בה כתובת, ומה נאמר בכתובת הזו? ישראל הוא שם, זרע אין לו. כלומר, ישראל הושמד, לא נשאר ממנו זכר. זה היה נורמה בעולם העתיק, שהמלכים היו מתגאים בניצחונות שלהם. גם כאשר הייתה להם תבוסה, הם היו הופכים את זה לניצחון. עכשיו, מבחינת מרנפתח, שעם ישראל יצא ממצרים והלך למדבר, מבחינתו, עם ישראל עבד, אין לו זכר. אז זו הכתובת, ויש לנו כתובת חוץ מקראית, שמעידה על סיפור יציאת מצרים. נעבור שקף הבא. ובכן, אני עובר מטרה השלישית. למה חשוב להנציח את האירוע של יציאת מצרים? וזו הבחינה הדתית. בעצם, ביציאת מצרים היא הייתה רק אמצעי. המטרה הייתה מתן תורה. כאשר אלוהים מתגלה למשה בסנה בפרק ג' ליד הר האלוהים, הר חורב, שזה הר סיני, מה הוא אמר למשה? בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה, על הר סיני. כלומר, יציאת מצרים זה רק אמצעי. המטרה לכרות ברית בין העם לאדוני, והברית הזו תחייב את העם לקבל את התורה על כל המשתמע מזה. ואכן, שימו לב לנוסח של הדיבר הראשון בעשרת הדיברות. כידוע לכם, 10 הדיברות מופיעים בשתי מהדורות. בספר שמות, בפרשת יתרו, ובספר דברים בפרשת את חנן. שמות פרק כ', דברים פרק ה'. ומה הנוסח של הדיבר הראשון? אנוכי אדוני אלוהיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. שימו לב, לא נאמר אנוכי אדוני אלוהיך אשר בראתי את העולם. זה הרבה יותר כללי, אוניברסלי. אשר הוצאתיך מארץ מצרים, אתה חווית את החוויה הזו, עברת אותה על בשרך, אתה הכרת את האלוהים מתוך כל האירועים של יציאת מצרים, 10 המכות ונס קריעת ים סוף וכולי וכולי.
הברית שנכרתה בין העם לאדוני היא ייחודית. אנחנו מכירים הרבה בריתות בעולם העתיק. בעולם העתיק הבריתות נחרטו בין שליטי העמים הכובשים לשליטי העמים הנכבשים. הברית שנחרטה בין עם לאדוני אין לה אח ורע בכל העולם העתיק. זו ברית בין אדוני לעם כולו. בשמות פרק כ"ד, בסיום פרשת משפטים, לאחר ניתנו לעם ישראל 10 הדיברות, ואחר כך קובץ החוקים שכלול בפרשת משפטים, החל מפרק כ"א בספר שמות עד פרק כ"ד, קובץ החוקים הזה נקרא בשם ספר הברית. כתוב, ויקח משה את ספר הברית, ויקרא באוזני כל העם, ויאמרו, כל אשר דיבר אדוני, נעשה ונשמע. זה מוכר לכם. ובכן, ברית בין אדוני לעם כולו. הברית הזו מדומה ליחסי אישות בין גבר לאשתו. וכולם שואלים את עצמם, מה פתאום מגילת שיר השירים נכנסה לתנ"ך? אתם יודעים שתהליך הקולוניזציה, תהליך שבו נקבע אילו ספרים יכללו בכתבי הקודש, היה תהליך ממושך. והיו כמה ספרים שלהם הייתה מחלוקת בכלל, אם לכלול אותם בתנ"ך או לא לכלול אותם בתנ"ך. אחד מהספרים האלה, במקרה הזה זה מגילה, זו מגילת שיר השירים. ואז בא רבי עקיבא ואמר, אם התנ"ך הוא קודש, שיר השירים הוא קודש הקודשים. ולמה? הרי מגילת שיר השירים זה יחסי אהבה, בין הדוד לרעיה, בין החתן לכלה. יש אפילו שירים אירוטיים. אבל רבי עקיבא ובעקבותיו חז"ל פרשו את שיר השירים כאלגוריה למערכת היחסים בין העם לאדוני. ולכן נהוג לקרוא את מגילת שיר השירים בסוף ליל הסדר, וכן נהוג לקרוא אותה בחול המועד, שבת חול המועד פסח. וכן נעבור לבחינה הנוספת, למה חשובה ההנצחה של יציאת מצרים. בעצם מבחינה היסטורית, גלות מצרים היא אב טיפוס לכל הגלויות שבאו אחריה. ואדגים זאת. קודם כל, גלות מצרים מראה לנו שהעם ישראל התאקלם מהר מאוד. בשמות פרק א', תחילת הפרק, מתוארים היורדים, משפחת יעקב שירדה למצרים, נוקבים בשמותיהם, 70 נפש ירדו למצרים. והנה, לאחר מכן כתוב, ובני ישראל פרו וירבו ויעצמו במאוד מאוד, ותמלא הארץ אותם. בשמות פרק י"ב אנחנו רואים שיצאו 600,000 רק גברים. תוסיף את בני המשפחה, תוסיפו את הערב רב שנלווה אליהם, מגיעים למיליונים. כלומר, עם ישראל הסתגל מהר מאוד למציאות גם בגולה. מ-70 נפש למיליונים. בשמות פרק י"ב כתוב 600,000 גברים יצאו ממצרים. אז דבר ראשון, העם הראה התאקלמות מהירה בגולה, וצריך לזכור, גם בגלויות האחרות, עם ישראל היה, הערך של לימוד תורה חייב אותו ללמוד קרוא וכתוב. ולכן בדרך כלל, בגלל שהוא ידע קרוא וכתוב בהשוואה לאוכלוסייה שהיו אנאלפביתים, הוא בדרך כלל תפס תפקידים בכירים בפקידות וכולי, והוא הסתגל מהר לכל הגלויות. בהרצאה של אדריאנה שהיא דיברה על תורת דרווין, אתם זוכרים מי הם השורדים? לא האינטליגנטים ביותר ולא החזקים ביותר
מי ששורד זה מי שמסתגל למציאות המשתנה. ובכל הגלויות, למרות הרדיפות והפוגרומים, עם ישראל הסתגל במהירות, וזה בעצם יציאת מצרים, זה אף טיפוס לגלויות שבאו אחריה. מבחינה נוספת, תחזירי בשקף הקודם, מבחינה נוספת, הגלות מצרים היא אף טיפוס לגלויות שאחריה, כי גם בגלות מצרים ראינו את הסכנה הקיומית. נכון שבהתחלה בני ישראל התקבלו בהכנסת אורחים נדיבה ביותר בתקופתו של יוסף, הודות לכך שפרעה דאז הכיר תודה ליוסף שהציל את מצרים מחרפת רעב. אבל 4 דורות אחרי זה קם מלך חדש אשר לא ידע את יוסף, ואז גזר גזרות על העם. מזכיר לעצמנו, לפני חודש דיברנו על מגילת אסתר. כורש בשנת 538 לפני הספירה נתן הצהרה, סובלנות דתית, מאפשר לעם ישראל שבגולה לעלות לישראל ולבנות את בית המקדש. עשרות שנים אחרי זה, בשנת 480 לפני הספירה, הנכד שלו, אחשוורוש, נותן איפוי כוח להמן להשמיד את העם. אז תמיד מרחפת סכנה קיומית בכל הגלויות שחווה עם ישראל, סכנה קיומית, ושלא לדבר על ימינו שהאנטישמיות בתפוצות הולכת וגוברת. וכשם שבגלות מצרים עם ישראל הצליח לשמור על נבדלותו, על זהותו הדתית, כבעל אמונה מונותאיסטית, כך גם בגלויות האחרות עם ישראל שמר על זהותו. היום לצערנו הרב יותר ויותר יש התבוללות, אבל בדורות הקודמים בהחלט העם שמר על נבדלותו ועל זהותו הדתית. נמשיך הלאה. ובכן, אירוע יציאת מצרים זה אירוע שמלווה אותנו את כל התנ"ך. זה מתחיל בספר שמות, תיאור שיעבוד של ישראל למצרים, ממשיך ביציאת מצרים, הנדודים במדבר, ספר דברים של תקופת הנדודים במדבר מגיע לקיצה, בעצם המוטיב של יציאת מצרים עובר כחוט השני לאורך כל התורה. יתרה מזאת, מצוות רבות בתורה נלווה להן הנימוק, וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים. אירוע יציאת מצרים נזכר גם בדברי הנביאים ובכתובים, ובעצם זה מראה שזה אירוע מכונן מרכזי בתולדות ישראל. אבל אני רוצה להזכיר לנו שהאירוע הזה תוכנן מראש. זה לא קרה במקרה. ואני מפנה אותנו לבראשית פרק ט"ו, ברית בין הבתרים שנחרטה בין אדוני לאברהם. ומה כתוב בברית הזאת? כאשר אלוהים מטיל תרדמה על אברהם, וברוח הנבואה, החלום שהוא חולם, אומר לו אלוהים, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה, וגם את הגוי אשר יעבודו דן אנוכי, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. כבר מראש אלוהים תכנן את השעבוד של ישראל למצרים, ונדבר למה הוא תכנן את זה. ואחר כך בהמשך אומר אלוהים לאברהם, ודור רביעי ישובו הנה, כי לא שלם עוון האמורי עד הנה. זאת אומרת, אלוהים הוא לא רק אלוהי ישראל, הוא אל אוניברסלי, אלוהי כל העולם. עכשיו, עם ישראל לא יכול לכבוש את הארץ ולהתנחל בה, כל זמן שהחטאים של יושבי הארץ לא מצדיקים את זה. מתי עם ישראל יוכל להתנחל במקום תושבי כנען הקדומים? כאשר שאת עוונותיהם תקדיש את השאה.
אז רק דור רביעי של העם המשועבד במצרים יוכל לבוא ולהתנחל בארץ במקום התושבים הקדומים. למעשה, חז"ל ניסחו את הכלל מעשה אבות סימן לבנים. מה פירוש? מה שקרה לאבותינו בקורות חייהם רומז למה שיקרה לצאצאיהם. יש דוגמאות רבות לכך מסיפורי האבות, ואני אסתפק בדוגמה אחת. הדוגמה לקוחה, את יכולה להחליף שקף, נעמה? הדוגמה לקוחה מתוך בראשית פרק י"ב, החלק השני של הפרק, שמדובר על ירידת אברהם ושרה למצרים בגלל הרעב שהיה בכנען. אגב, בפרק י"ב עדיין אברהם ושרה נקראים בשמותיהם הקודמים, אברהם ושרי, שינוי השמות שלהם יחול רק בפרק י"ז, אבל אנחנו נדבר על השמות החדשים שלהם. ובכן, הסיפור מתחיל כך: ויהי רעב בארץ. בואו נזכר, למה משפחת יעקב יורדת למצרים? כי ויהי רעב בארץ כנען. אותו ביטוי לשוני. נמשיך. וירד אברהם מצרימה לגור שם. בגלל שהיה רעב בארץ, אברהם יורד למצרים לגור שם, כלומר להיות במעמד של גר. אני רוצה שנבחין במושג גר בין לשון ימינו בלשון חז"ל לבין לשון המקרא. במקרא גר זה אדם שהולך לארץ שאינה מולדתו. בלשון חז"ל ובלשון ימינו גר זה גוי שהפך ליהודי, גוי שהתגייר. אבל בלשון המקרא גר כאמור זה אדם שהולך לארץ שאינה מולדתו. ובכן, אברהם יורד למצרים להיות במעמד של גר. אותו דבר על בני ישראל. משפחת יעקב ירדה למצרים, היא הייתה במעמד של גרים. הלאה. כתוב שם, לפני כן, תעברי שקף אחורה, כתוב שם שאברהם אומר לשרה, היא הייתה יפת מראה, והוא פחד שיחמדו המצרים את יופייה, ייקחו אותה ויהרגו אותו, ולכן הוא אומר לה, אמרי נא אחותי את, למען ייטב לי בעבורך וחייתה נפשי בגללך. כן, כי הוא פחד שיהרגו אותו. אז הוא אומר לה, תתחזיק לאחותי, כי והרגו אותי ואותך יחיו. זה מזכיר לנו את הגזרה של פרעה. כל הבן הילוד היורה תשלחו, וכל הבת תחיון. הלאה, סעיף הבא. כאשר שרה נלקחה לבית פרעה, פרעה חשב שאברהם הוא אחיה, אז הוא התיר עליו מתנות. ויהי לאברהם צאן ובקר וחמורים ועבדים ושפחות וגמלים ואתונות, רכוש רב. זה מזכיר לנו את יציאת ישראל ממצרים. מה כתוב? ויצאו ממצרים ברכוש גדול. לאחר ששרה נלקחה לבית פרעה, כתוב וינגע אדוני את פרעה נגעים גדולים. כלומר, אלוהים היכה את פרעה במכות קשות, אותו ואת בני ביתו, כדי להתריע. איך אתה לוקח אשת איש? לא כתוב איך פרעה קישר את זה לעובדה ששרה הייתה אשתו של אברהם, אבל חז"ל משלימים את זה שמלאך אלוהים אמר לפרעה, תשמע, אתה לקחת אשת איש, אסור לך לעשות את זה. הנגעים שהוא הוכה בהם פרעה ובני ביתו, מזכירים לנו את 10 המכות. גם המכות מנוסחות בלשון נגעים. והסיפור מסתיים כאשר נאמר ויקרא פרעה לאברהם, ואז הוא מוכיח אותו. למה אתה שיקרת לי ואמרת לי שהיא אחותך?
בשעה שהיא אשתך, ובגלל זה אני חטפתי נגעים. אותו דבר בסיפור יציאת מצרים. כאשר המצרים הוכו במכת הבכורות, מה כתוב? ויקרא פרעה למשה ולאהרון, ואז הוא מאיץ בהם, קומו צאו מתוך עמי וכולי. הסיפור מסתיים שפרעה משלח את אברהם ואשתו, באותו דבר בסיפור יציאת מצרים, ותמהר מצרים לשלחם, אותו פועל לשלח. כלומר רואים כאן מעשה אבות סימן לבנים. מה רוצים להבליט באמצעות הרעיון הזה? ששעבוד ישראל למצרים תוכנן מראש. למה? כדי לחנך את העם למילוי הייעוד שלו. איפה מנוסח הייעוד של עם ישראל? לראשונה מנוסח הייעוד של עם ישראל בבראשית פרק י"ח, כאשר אלוהים משתף את אברהם בתוכניתו להרוס את סדום ועמורה וכל בנותיה. ואז אלוהים אומר, למען ידעתיו, לא בחרתי באברהם, כדי שמזרעו, שהעם שיצא מזרעו, ושמרו דרך אדוני לעשות צדקה ומשפט. כלומר, עם ישראל חייב לנהוג על פי עקרונות הצדק והמשפט, בניגוד לחברה המצרית, ההיררכית, המשעבדת. ומה נאמר במעמד הר סיני, בשמות פרק י"ט, כאשר אלוהים אומר לעם, אם שמוע תשמעו בקולי, ושמרתם את בריתי, וייתם לי סגולה מכל העמים, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים בגוי קדוש. כלומר, עם ישראל הוא עם סגולה. עם סגולה זה אוצר. אבל האוצר, אתם עם סגולה, זה לא מקנה לכם זכויות. זה מטיל עליכם חובות. אתם צריכים לשמש מופת ודוגמה בהתנהגותכם לעמים האחרים, על פי עקרונות הצדק והמשפט. והרעיון שבעצם בחירת עם ישראל לא מקנה לו זכויות, אלא להפך, מטילה עליו חובות, הרעיון הזה משתקף בספר עמוס, פרק ג'. מה הוא אומר? רק אתכם ידעתי מכל משפחות האדמה. ידעתי במובן של בחרתי אתכם. על כן, אפקוד אליכם את כל עוונותיכם. לא רק שזה לא מקנה לכם זכויות, זה מטיל עליכם חובות. אני דורש מכם יותר מאשר מהעמים האחרים, כי אתם צריכים לשמש דוגמה ומופת בהתנהגותכם לעמים האחרים. ובכן, מה המטרות שהתורה חותרת לעצב את הזיכרון הקולקטיבי של יציאת מצרים? שהנרטיב המשותף שלנו יהיה הסיפור של יציאת מצרים. המטרה היא לחנך את העם שאמור לשמש מופת ודוגמה בהתנהגותו לעמים האחרים, לחנך אותו לערכים. ואני רוצה למנות 10 ערכים, כאשר הערכים האלה אינם מסודרים על פי סדר חשיבות, כל ערך הוא חשוב לכשעצמו, לטעמי, כל אחד עם סולם ערכיו, לטעמי, 2 הערכים האחרונים שאני אמנה, התשיעי והעשירי, לטעמי הם חשובים ביותר, אבל כל אחד על פי סולם ערכיו. ובכן, הערך הראשון, המטרה לעצב חברה שוויונית שמנוגדת לחברה המצרית המשעבדת ההיררכית. ולכן התורה בעצם מדגישה את הזכויות של החלשים בחברה, על פי עקרונות ערבות הדדית וצדק חברתי. החלשים בחברה, מי הם? העני, הגר, היתום, האלמנה.
בכל המצוות שנותנות זכויות יתר לכל האנשים החלשים האלה, חוזר המוטיב וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים. אז זה מזכיר לעצמנו לגבי העני, יש מעשר עני, שהעם מצווה כל שנה שלישית ושישית למחזור השמיטה לתת מעשר לעניים. העבד, האמה, העם מצווה לשתף אותם במנוחת יום השבת, יש להם זכויות יתר, יש גם עניין של פאה, שכחה, לקט, אני לא אמנה את כל הזכויות היתר שניתנו לעניים, כי זה הרצאה בפני עצמה. אני רוצה להדגיש דווקא הגר, חוזר בתורה, היחס הראוי לגר חוזר בתורה 36 פעמים. אף מצווה לא זכתה לכל כך הרבה חזרות. כמובן חז"ל מתוך כל חזרה מסיקים מסקנה נפרדת, אבל זה רק מראה לכם כמה חשוב היחס לגרים. אז אני נותן לכם שתי דוגמאות. בשמות פרק כ"ג, לא, השקף הקודם, בשמות פרק כ"ג, וגר לא תונה, אל תרמה אותו, ולא תלחצנו, כי גרים הייתם בארץ מצרים. על כך אומר רש"י, מום שבך, אל תאמר לחברך, אתה בעצמך היית גר. אתה רוצה לענות את הגר? אתה צריך לנהוג ברגישות ובאמפתיה כלפי הגר, כי אתה חווית בעצמך את חוויית הגרות. יתרה מזו, בדברים פרק י' אומר אלוהים, ואהבתם את הגר. ובאותו פרק כתוב שאדוני אוהב את הגר לתת לו לחם ושמלה. אני רוצה להדגיש את הפועל ואהבתם. הפועל הזה מופיע גם בזיקה לאלוהים, דברים פרק ו', ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודיך, ובפרשת קדושים ויקרא פרק י"ט, הפסוק המוכר לכם, ואהבת לרעך כמוך. אז אהבת הגר מושווית לאהבת אלוהים ולאהבת הזולת. ואכן, מה אנחנו שרים בהגדת פסח? אני אקרא את המילים בארמית ואחר כך התרגמן לעברית. הלחמניה, די אכלו אבתנה בהרעה דמצרים. זה לחם העוני שאכלו אבותינו במצרים. כל דכפין ייתי ויכול, כל דצריך ייתי ויפסח. כל מי שרעב, דכפין זה מלשון חפן, רעב. כל מי שרעב וכל מי שנצרך מוזמן לסעוד איתנו. ערבות הדדית. ואכן, ידועים המנהגים לקראת חג הפסח, מנהגים עתיקים שמתועדים כבר בתלמוד, ונקראים בשם קמחא דפסחא ומעות חיטין. קמחא דפסחא, חלוקת מזון לנצרכים. מעות חיטין, חלוקת כסף, שהעניים יקנו בהם חיטים לאפיית מצות. נעבור הלאה. אז עד כאן הערך הראשון, חברה שמושתתת על עקרונות הערבות ההדדית והצדק החברתי. הערך השני, אחדות העם. הנרטיב המשותף שכולנו מספרים לעצמנו, וכולנו חווים את החוויה של יציאת מצרים. אנחנו בעצם מנסים לחדש את החוויה שחוו דור יוצא מצרים, על ידי כך שאנחנו חוגגים את ליל הסדר, קוראים את ההגדה, המאכלים מזכירים לנו בצורה מוחשית מה אכלו דור יוצא מצרים, החל במצה, הבצק שלא הספיק להחמיץ, לחם העוני שאכלו אבותינו במצרים, הזרוע, זכר לקורבן הפסח, או והוצאתי אתכם בזרוע נטויה ובשפטים גדולים, החרוסת, הטיט, חומר שעבדו בהם העבדים שלנו, אבותינו העבדים, המרור, כתוב בשמות י"ב, מצות על מרורים יאכלו, נגד מרירות השעבוד, הכרפס,
משכך את הרעב כדי שנוכל לקרוא את ההגדה עד סופה, הביצה לזכר קורבן החגיגה שהקריבו בבית המקדש, ויש עוד מאכלי עדות שאני לא אכנס אליהם, כל עדה עם מנהגיה, וארבע כוסות היין כנגד 4 לשונות גאולה, והוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים, והצלתי אתכם מעבודתם, וגאלתי אתכם בזרוע נטויה ובשפטים גדולים, ולקחתי אתכם לעם והייתי לכם לאלוהים. ובכן, 4 הפעלים, והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי, 4 לשונות גאולה, 4 שלבים בתהליך הגאולה. נעבור הלאה. הערך השלישי, כמובן ערך דתי, חיזוק האמונה. והזכרנו שבעצם כבר בשיר השירים ראינו את הדימוי של היחסים בין עם ישראל לאדוני כקשר בין הבעל לאשת נעוריו. מוכר לכם הפסוק מירמיהו פרק ב', זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. הקדים את ירמיהו הושע. הושע חי במאה השמינית לפני הספירה, הוא בן דורם של ישעיהו ומיכה שהיו קצת צעירים ממנו, והוא לאחר התוכחה הקשה נגד העם בפרק א', בפרק ב' הוא כבר נותן גם דברי נחמה, כאשר הוא מדמה את הקשר בין העם לאדוני לקשר של אירוסין נצחיים. ומה כתוב בהושע פרק ב'? לאחר שהעם יחזור בתשובה, ואלוהים יעזור לו לחזור בתשובה, האירוסים יהיו נצחיים. והרסתיך לי לעולם, והרסתיך לי בצדק ובמשפט, וחסד וברחמים, והרסתיך לי באמונה, וידעת את אדוני. שימו לב לביטוי וידעת את אדוני. המשמעות הראשונית של הפועל ידע במקרא זה חיבור מיני, חיבור פיזי. מזכיר לכם בראשית פרק ד' פסוק ראשון, והאדם ידע את חווה אשתו ותר ותלד בן וכולי. ידע קיים איתה יחסי אישות. כלומר, כאילו כביכול יש יחסי אישות בין עם ישראל לאלוהים. הוא מזכיר לכם בדברים פרק למדלת, פרק האחרון שמספר על מותו של משה, כתוב שם, ולא קם נביא עוד בישראל כמשה אשר ידעו אדוני פנים אל פנים. ידעו, יצר איתו חיבור, חיבור פיזי ממש. ושימו לב, האדם שמניח תפילין, בעת שהוא מניח את התפילין, הוא כורך את רצועת היד, יש תפילין של ראש ותפילין של יד, הוא כורך את הרצועה של היד על האצבע האמצעית כמו טבעת נישואין, ואז הוא אומר את הפסוק מהושע שציטטתי, ורסתיך לי לעולם וכולי. מגיעים לערך הרביעי, ביטחון ותקווה שאדוני יושיע את העם בעת צרה. צריך לזכור שבגלויות העם היה מאוד מאוד נרדף, סבל מפוגרומים, רדיפות, ומה שהחזיק אותו ועודד את רוחו ומנע אותו לשקוע בתהומות הייאוש, זה היה הביטחון והתקווה שאלוהים יושיעו בעת צרה, כשם שעשה בעת האירוע של יציאת מצרים. ולכן כולנו מכירים את השיר בהגדת פסח, והיא שעמדה. מה זה היא? היא זה ההבטחה של אלוהים. כתוב לפני והיא שעמדה, ברוך שומר הבטחתו לישראל. מהי ההבטחה? שהוא יוצא את ישראל ממצרים, ינחילו את הארץ המובטחת. ואנחנו שרים את השיר, והיא שעמדה לאבותינו ולנו,
שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. ומגילת, סליחה, והאגדת פסח מסתיימת במילים לשנה הבאה בירושלים הבנויה. שימו לב, אגדת פסח גם כן התגבשה במשך מאות בשנים. היא התחילה להתגבש בתקופת המשנה, סיום הנוסח הסופי שלה זה פחות או יותר בתקופת הגאונים במאה העשירית, והאגדה התחברה בגולה. וכל יהודי בגולה שקרא את האגדה, הוא סיים במילים בשנה הבאה בירושלים הבנויה. התקווה, האמונה המוצקה, שאכן בשנה הבאה הוא יזכה להיות בירושלים הבנויה. ופה אנחנו מגיעים לדמות של, שקף אחורה, פה אנחנו מגיעים לדמותו של אליהו. אנחנו שואלים את עצמנו, מה עושה אליהו בהגדת פסח? אני רוצה להזכיר לעצמנו שאליהו אמנם היה נביא גדול, דרך אגב יש קווים מאוד משותפים בינו לבין משה, יש גם הבדלים, אין לי זמן להיכנס להשוואה, אבל מוכר לכם אליהו ממעמד הר הכרמל, בפרק י"ח במלכים א', כאשר הוא מוכיח בניסים ונפלאות, והעם אומר אדוני הוא האלוהים, כי אליהו הוכיח את העם על הסינקרטיזם. עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? אתם עובדים גם את אלוהים וגם את הבעל, בהשפעת הפולחן שאיזבל, אשת אחאב, החדירה לעם. תחליטו את מי אתם עובדים. ואנחנו מכירים את הפסוק הנצחי של אליהו, שהוא מוכיח את אחאב על מעשה כרם נבות הישראלי, הרצחת וגם ירשת. אבל אותו אליהו קיבל גט פיטורין מאלוהים. למה? הוא היה קנאי יותר מדי. הוא שחט את עובדי הבעל. מעשה הקנאות שלו הקדישו את השיער. וזה הנביא היחיד שאלוהים פיטר אותו. נכון שאלוהים גם נזף ביונה, אבל לא כתוב שהוא פיטר את יונה. אז מה קרה? אנחנו יודעים שאליהו לא מת כאחד האדם, אלא הוא עלה בסערה לשמיים. ובשמיים אליהו עבר טרנספורמציה. מגדול הקטגורים על עם ישראל, הוא הופך להיות לסנגור של עם ישראל. והנה הוא נכנס להגדת פסח. יש כוס של אליהו. בסמוך לכוס השלישית שאנחנו מוזגים מתוך 4 כוסות היין, מוזגים גם את היין לכוסו של אליהו, פותחים את הדלת וקוראים את הפיוט, שפוך חמתך. אז מה קרה, איך אליהו הפך להיות סנגור לעם ישראל? אז זה מבוסס על הנבואה של מלאכי, אחרון הנביאים בישראל, עם תום נבואתו פסקה נבואה בישראל, ומה הוא אומר בפרק האחרון, בפרק ג' מלאכי? זכרו תורת משה עבדי, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא, לפני בוא יום אדוני הגדול והנורא, והשיב לבבות על בנים ולב בנים על אבותם. אליהו נתפס כמבשר הגאולה. במוצאי שבת אנחנו שרים אליהו הנביא, אליהו התשבי, אליהו הגלעדי, במהרה יבוא בימינו עם משיח בן דוד. אליהו מבשר את הגאולה, מבשר את בוא המשיח. ולכן אליהו נכנס להגדת פסח, כי הוא מגלם את התקווה הגדולה. השבת שלפני פסח נקראת בשם שבת הגדול. תגידו מה זה? לא יודעים עברית? שבת זה לשון נקבה. צריך להגיד שבת גדולה. מה זה שבת הגדול? זה מתוך הפסוק במלאכי.
הנה אנוכי מביא לכם את אליהו הנביא לפני בוא יום אדוני הגדול והנורא. הגדול לא מתייחס לשבת, מתייחס ליום אדוני. אליהו מבשר הגאולה, ולכן דמותו שזורה בהגדת פסח. ודרך אגב, כולנו מכירים שבטקס ברית מילה יש כיסא של אליהו. מה עושה כיסא של אליהו בברית מילה? כאילו אליהו מעיד לפני אלוהים, תראה, עם ישראל מקיים את הברית שציווית עליו, את ברית המילה. לכן יש כיסא אליהו בטקס ברית המילה. אז מגיעים לערך החמישי. הערך החמישי, שקף קדימה, אחורה. השקף החמישי, הערך החמישי, הזיקה לארץ ישראל. ראינו שיציאת מצרים זה רק אמצעי. המטרה להביא את העם לארץ שהובטחה לאבות. ולכן בהגדת פסח, ושוב, זכרו שההגדה חוברה בגולה. והיהודים בגולה אמרו, השנה עבדים, בשנה הבאה בני חורים. כל זמן שאנחנו בגולה, אנחנו עבדים. מתי נהיה בני חורים? מתי נהיה חופשיים? רק בארץ ישראל. חיזוק הזיקה לארץ ישראל. מגיע לערך השישי. השקף הבא בבקשה. הערך השישי, החופש גם מבחינה מנטלית. זה לא רק יציאה מעבדות לחירות. עם ישראל הוטל עליו לנדוד 40 שנה במדבר בגלל חטא המרגלים, ותקופת הנדודים הכשירה את העם גם להשתחרר מהתאווה לסיר הבשר, להשתחרר מההנאות החומריות, בעצם חופש גם מבחינה מנטלית, לא רק מבחינה פיזית. מגיע לערך השביעי, מחויבות העם לצניעות ולענווה. דע מאין באת. אנחנו בסך הכל צאצאי עבדים. העמים העתיקים מספרים בהיסטוריה שלהם איזה היסטוריה מפוארת יש להם. לא, אנחנו צאצאי עבדים. יתרה מזאת, משה רבינו טורח להזכיר לנו כל פעם, והוא אומר בדברים פרק ח' ורם לבביך ושכחת את אדוני אלוהיך מוציאך מארץ מצרים, ובהמשך ואמרת בלבבך כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, וזכרת כי אדוני אלוהיך הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. ובכן, להיות צנועים וענבים. ומי שמשמש לנו כמודל לצניעות וענווה, הלא הוא משה רבינו. כאשר מטיל עליו אלוהים את השליחות במעמד הסנה בשמות פרק ג', מה אומר משה לאלוהים? מי אנוכי כי אלך אל פרעה וכי יוציא את בני ישראל במצרים? אני בסך הכל רועה צאן. מה אתה מטיל עליי שליחות כזו כבדה? בפרק י"ב בספר במדבר, לאחר שמרים ואהרון, אחיו של משה, מדברים עליו לשון הרע, אודות האישה הכושית שלקח, ואחר כך אומרים לעצמם, מה הוא חושב לעצמו? גם לנו התגלה אלוהים. ואז הכתוב מעיד על משה, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. ופרק לפני כן, במדבר פרק י"א, כאשר אלדד ומידד מתנבאים במחנה, יהושע תלמידו הנאמן של משה אומר למשה, אדוני משה, כלהם, שים אותם בכלא, הם משיגים גבול, מה פתאום הם מתנבאים? זה התפקיד שלך להתנבא. ומה אומר לו משה? מי ייתן? וכל העם נביאים, מבחינתי שכל העם יהיו נביאים. ספר דברים. ספר דברים זה בעצם כולל את הנאומים של משה ב5 שבועות האחרונים לחייו. המדובר בשנת 40 ליציאת ישראל ממצרים. הספר דברים נוקב בתאריך,
זה התחיל באלף בשבט, בשנת 40 ליציאת ישראל במצרים, וכידוע לכם על פי המסורת, משה נפטר בזין באדר, כלומר אלה 5 השבועות האחרונים בחייו, ובחמשת השבועות האחרונים האלה הוא גם בנאומיו סוקר סקירה היסטורית. מה קרה את כל אירועי יציאת מצרים. הוא לא מזכיר את עצמו. הכל עשה אלוהים. כאילו לא היה שליח. מגיעים לערך השמיני. בדברים פרק כ"ג. לא תתעב מצרי כי גר היית בארצו. שימו לב. המצרים שחתרו לרצח עם. הטילו עלינו גזרות קשות. העבידו אותנו בפרך. אף על פי כן מצווה אותנו התורה לעקור מליבנו שנאה. נכון, הם נהגו בנו בהכנסת אורחים מאוד נדיבה בתקופתו של יוסף, אבל גם כאשר נספר הרבה ביציאת מצרים, נעקור את השנאה מליבנו. נהוג בזמן הגדת פסח, בזמן שקוראים את 10 המכות, מטפטפים קצת מהיין. מה משמעות הטפטוף הזה? אנחנו כאילו ממעטים את הנאתנו משתיית היין כדי להזדהות עם האובדן בקורבנות נפש. ואיך נאמר במשלי, בנפול אויבך אל תשמח, ויקשלו אל יגל ליבך. כלומר, אל תשמח לעידו של האויב. יתרה מזאת, יודעים שפסח הוא בין 3 הרגלים, פסח, שבועות וסוכות. בעוד שלגבי סוכות 3 פעמים מופיע הפועל שמח, לשמוח, ושמחת בחגיך, והיית שמח. בזיקה לחג השבועות מופיע הפועל שמח פעם אחת. בזיקה לחג הפסח לא מופיע בכלל השורש שמח. אנחנו מזדהים עם האובדן וקורבנות נפש גם של המצרים. מגיע לערך התשיעי. הערך התשיעי, מה זו מנהיגות מופתית? ובעצם משה מדגים בכל ההתנהגות שלו את הכוכב הצפון, מיהו המנהיג הראוי. יש לי הרצאה נפרדת על משה רבינו, לכן אני אעבור על זה ביעף, ואזכיר לעצמנו מהם הקווים שמאפיינים את המנהיג הרצוי, על פי המודל של המנהיגות של משה. קודם כל חתירה לצדיק מוחלט. זוכרים, הוא רואה איש מצרי מכה איש עברי, ישר נחלץ לעזרת החלש. אז תגיד, טוב, הוא מזדהה עם העם שלו, רואה 2 עברים ניצים, רבים ביניהם, מיד פונה לרשע, למה תכה רעך? ואחרי שהוא נכווה על ההתערבויות שלו, ומלך מצרים רודף אחריו להרוג אותו, הוא מגיע למדיין, מה רואה? שהרועי צאן לא מאפשרים לבנות יתרו להשקות את הצאן שלהם, מיד הוא מתערב. צדק מוחלט, תחושת אחריות, יש לו משא ומתן ממושך עם אלוהים עד שהוא מקבל את התפקיד, כי הוא יודע שאם הוא יקבל את התפקיד, הוא יבצע אותו באלף עד תף. שקף הלאה. אין לו אגו, הוא מוכן להסתייע באחרים. החולשה שלו, כוח הדיבור, הוא כבד פה וכבד לשון, מוכן להסתייע באהרון. אהרון יהיה הדובר שלו, הן במשא ומתן עם עם ישראל, הן במשא ומתן עם פרעה. אחר כך יתרו רואה שהוא שופט את העם, ומבוקר עד ערב כל העם שוחר לפתחו, זה לא מחניף לאגו שלו. יתרו אומר לו, מה אתה עושה? תמנה לך עוזרים, ואכן הוא נהנה לעצת יתרו, ממנה 10,000, 10,000, 50, שיעזרו לו בשיפוט העם. וכאשר הוא נשבר ברגע של שבירה, על פי הסיפור במדבר פרק י"א,
כאשר האספסוף רוצה בשר, ואז משה אומר לאלוהים, לא אוכל לבדי לשאת את המסע של העם הזה. ואלוהים מציע לו 70 זקנים שיעזרו לו בהנהגת העם, מיד הוא מוכן לכך, אין לו אגו, מוכן להיעזר תמיד. המנהיגות שלו היא מסוג המנהיגות המעצבת. זוכרים שכאשר הוא בא אל העם בבשורה, בשורת הגאולה, העם היה מדוכדך כל כך, ולא שמעו אל משה, מקוצר רוח, מעבודה קשה. אבל הוא לא נרתע, הוא פמפם לעם כל הזמן את החזון, הוא הוביל את העם למחוזות שהעם לא האמין שהוא יוכל להגיע אליהם, וזוהי מנהיגות מעצבת. בניגוד לעסקנים שהם ניסו להקל על שעבוד, השינוי שעושה משה זה שינוי מעלה שנייה, להוציא את העם ממצרים, לא רק להקל על שעבוד. כדי שתבחינו מה זה שינוי מעלה ראשונה, שינוי מעלה שנייה, תחשבו על חלום. חולמים בחלום שמישהו רודף אחריכם. שינוי מעלה ראשונה, אתם מנסים להגן על עצמכם. שינוי מעלה שנייה, אתם מתעוררים מהחלום. אומץ לב, ראינו את זה במשא ומתן עם פרעה. החזון שלו, עם ישראל, תורת ישראל, ארץ ישראל. הרעיון הוא שבעצם מה שמאחד את עם ישראל זה התורה. וברגע שהעם הפר את התורה, ניתקת הזיקה בין העם לארץ, ואז הוא מאיים בעודש גלות. והוא מגלה נחישות בביצוע החזון. שקף הבא בבקשה. גם כלפי העם, איך הוא מוביל אותו מהייאוש המוחלט לתקווה המוחלטת, וגם כלפי פרעה. המסירות לעם, הוא נשכב על הגדר. למרות שהוא משמש שק אגרוף לכל תלונות העם, הוא כל הזמן מגן על העם, מסנגר על העם. בפרשת העגל אלוהים אומר למשה, אני רוצה להשמיד את העם, להקים עם חדש מזרעך. מה אומר לו משה? ואתה אם תיסח חטאתם ועם עין, מחני נא מספרך שכתבת. לא רק שהוא לא מוכן שעם יקום מזרעו, אלא הוא נשכב על הגדר למען העם. אותו דבר בעקבות חטא המרגלים. היושרה שלו, פיו וליבו שווים. הוא אומר לעם לא מה שהוא רוצה לשמוע, אלא מה שהוא צריך לשמוע. ההתמודדות בצווי משבר, והיו הרבה משברים שלא ניכנס אליהם. שקף הבא. החתירה לאחדות העם. כל סיפור המשכן, החל משמות פרק כ"ה עד פרק מ', 16 פרקים עוסקים במשכן, למעלה משליש מספר שמות. באמצעות המשכן הוא מנסה לרתום את העם למפעל משותף שיתרום לאחדות העם. וכאשר על פי הסיפור במדבר פרק ל"ב, שבטי ראובן וגד לאחר כיבוש ממלכות סיחון מלך האמורי ואוג מלך הבשן בעבר הירדן המזרחי, הם רוצים להתיישב בשטחים האלה ולא לחצות את הירדן, כי היה להם מקנה וצאן רב. מה אומר להם משה? האחיכם יבואו למלחמה ואתם תשבו פה? אתם חייבים להירתם למפעל כיבוש הארץ. מה זאת אומרת? ואז הוא מגיע איתם להסכם שהם יקבלו את השטחים האלה בתנאי שהם יצאו חלוצים בפני העם בכיבוש הארץ, ואז להסכם הזה מתלווה גם חצי שבט המנשה. והנה משה רבינו הגדול, בהגדת פסח מקומו מוצנע. פעם אחת הוא נזכר בציטוט בדברי רבי יוסי הגלילי, כאשר הוא מצטט את הפסוק המסיים את נס קריעת ים סוף בשמות פרק י"ד, ויראו העם את אדוני ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. חוץ מהאזכור הזה משה לא נזכר בכלל. אז למה משה הודר מהגדת פסח? אז קודם כל אם נשאל את משה
אם אפשר היה לשאול את משה, הוא היה אומר לנו, יופי, אני לא רוצה להיות בהגדת פסח, זה מתאים לי. כבר ראינו שבספר דברים הוא מצניע את מקומו בכל הסקירה ההיסטורית. למה מחברי ההגדה החליטו להדיר את משה מהגדת פסח? צריך לזכור את הפולמוסים והוויכוחים הממושכים שהתנהלו בין הרבנים לכמרים באשר לישו. הנוצרים הציגו את ישו כגילום של האלוהות, במסגרת אמונת השילוש שלהם באב, בבן וברוח הקודש. היהודים הדגישו שאדם לא יכול להגיע לדרגת אל, תהום פעורה בין האדם לאל, ולכן בכוונה העלימו את משה מהגדת פסח, כדי שלא יעשו פולחן האישיות ממשה. ואכן בדברים פרק ל"ד כתוב, ולא ידע איש מקום קבורתו עד היום הזה. לא, התורה העלימה את מקום קבורתו כדי שלא יהפוך להיות מוקד לעליית רגל. אז החשש מפולחן האישיות הניע את מחברי ההגדה להצניע את מקומו של משה מהגדת פסח. והערך האחרון, הערך העשירי, שבעיניי הוא החשוב מכל, זה החינוך. ואנחנו בעמותת ידיד לחינוך. וזה החינוך, הנחלת המורשת לדורות הבאים. אז איך מטמיעים את הערכים, את כל 10 הערכים, אז נראה מיד. שקף הבא בבקשה. השקף הבא. כן. אז איך מטמיעים את הערכים? אז קודם כל מצוות המעשיות. זה שאנחנו אוכלים מצות, נמנעים מהחמץ, כל המצוות שקשורות לחג הפסח, מזכירות לנו את כל הערכים שדיברנו עליהם. אנחנו חווים מחדש את החוויה של יציאת מצרים. יתרה מזאת, מקרים את הפסוק מספר משלי פרק כ"ב. חנוך לנער על פי דרכו. גם כי יזקין, לא יסור ממנה. חנוך לנער על פי דרכו. אנחנו בהגדת פסח מדברים על 4 בנים. כנגד 4 בנים דיברה התורה. חכם, רשע, תם, ושאינו יודע לשאול. סדר הבנים בהגדת פסח הוא על פי רמתם האינטלקטואלית. החכם, אחריו הרשע, הוא גם חכם, אבל הוא עושה שימוש שלילי בחוכמתו. אחריו התם, שחוכמתו פחותה, ולבסוף שאינו יודע לשאול. אבל אם נסתכל בתורה, סדר הופעת הבנים הוא לגמרי שונה. הראשון מופיע הרשע, אחריו שאינו יודע לשאול, אחר כך התם, ואחר כך בסוף החכם. ואני אציג את הפסוקים בתורה. כתוב, בשקף אתם רואים דווקא הצגתי את התם, אבל הוא מופיע אחרי הרשע. לגבי התם, למה הצגתי את התם בהתחלה? כי כתוב והגדת לבנך ביום ההוא, סליחה, למה הצגתי את שאינו יודע לשאול בהתחלה? כי כתוב בהגדה והגדת לבנך לאמור. והגדת לבנך מלשון אגדת פסח. אתה צריך לדובב את הבן כדי לספר לו ביציאת מצרים. אחריו בא הרשע. מה כתוב על הרשע? השקף הבא, הרשע, כן. והיה כי יאמרו לכם בניכם, מה העבודה הזאת לכם? שימו לב לניסוח. הרשע יאמרו, אין לו סימני שאלה. הוא בטוח בדברים שלו. יש לו עמדות מקובעות. הוא מפתח יחס ציני לכל הסיפור של יציאת מצרים. מה העבודה הזאת לכם? לכם. זה לא קשור אליי.
וכל המצוות שקשורות לפסח בעיניו זה עבודה. עבודה, הוא משתמש באותה מילה שמתארת את השעבוד של בני ישראל במצרים. מה כתוב? ויעבידו בני ישראל את מצרים בפרך, ויעבידו את בני ישראל בחומר ובלבנים, בעבודה קשה, בכל עבודת השדה. בשבילו עבודה, זה טורח. אחרי הרשע, אמרנו שמגיע האיש שאינו יודע לשאול, והגעת לבנך, תדובב אותו, ואחריו מופיע התם. והתם, מה הוא אומר? כי ישאלך בנך לאמור, מה זאת? מה זאת? שאלה סתמית. הוא לא מתעמק. שאלה סתמית. אז תדובב אותו, שיעמיק בעניין. ולבסוף החכם. כי ישאלך בנך לאמור, מה העדות, החוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהינו אתכם? הוא מתעמק. המקור של כל העדות, החוקים והמשפטים זה אלוהים. האלוהים הוא גם שלי, אדוני אלוהינו. ואז כמובן תספר לו יציאת מצרים. דרך נוספת להטמיע את הערכים זה הצגת שאלות, ששואל הבן או התלמיד. שימו לב, התורה הקדימה את סוקרטס, הפילוסוף היווני, ב1000 שנים. ידועה השיטה של סוקרטס. סוקרטס אמר ששיטת השאלות זה שיטת הלימוד היעילה ביותר. מדוע? כשהאדם שואל הוא דרוך, הוא רוצה לשמוע את התשובה. הדריכות שלו נובעת מתוכו, מפנימיותו. אז בעצם במה מתחילה אגדת פסח? ב4 קושיות ששואלים הבנים. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? בהצגת השאלות הם מצפים לשמוע את התשובות. והדרך הרביעית זה אמצעי המחשה, התפילין. בתפילין יש 4 פרשיות מתוך התורה, 2 הראשונות שבהן הן כתובות גם במזוזה, וכל מי שנוהג לנשק את המזוזה ולא יודע מה כתוב בהן, אני אזכיר לכם. פרשה ראשונה היא מספר דברים, פרק ו', ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך וכו'. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך וכו'. אהבת אלוהים, קבלת עול שמיים, עול מצוות. פרשה שנייה בפרק י"א בדברים, והיה אם שמוע תשמעו וכו', שכר ועונש. 2 הפרשיות האלה מופיעות גם במזוזה, גם בתפילין. פרשייה שלישית שנמצאת בתפילין, ופרשייה רביעית בתפילין זה בשמות פרק י"ג. פרשייה שלישית זה קדש לי כל בכור, זה מצוות הבכורות, פדיון הבן כנגד מכת בכורות, ואחר כך והיה כי הביאך, כל המצוות הקשורות לחג הפסח. אז איך נאמר בהגדת פסח? בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. אנחנו מחדשים את החוויה מדי שנה בשנה. ומהן התובנות האקטואליות? אז החופש בעידן שלנו מקבל משמעויות נוספות. חופש משעבוד לסמלי סטטוס, חופש משעבוד לסמארטפון שלנו, מהרשתות החברתיות, חופש ברגשות רעילים, שנאה, נקם. זה רגשות רעילים שמכלים את האנרגיה הנפשית שלנו. העיקרון השני, חנוך לנער על פי דרכו, וזה אנחנו עושים בהתנדבות שלנו, להתאים את ההוראה שלנו לסגנון הלמידה של התלמיד. וכך גם ההורים צריכים לנהוג כלפי הילדים לא באותה אמת מידה, לכל ילד על פי התנהגותו הוא. דפוס התנהגות לילד אחד לא מתאים לילד האחר. ההורה צריך להתאים את עצמו לבן בשיטת החינוך. וראינו שבעצם כדי לחנך לערכים זה לא על ידי עטפות מילוליות, אלא רק באמצעות המעשים. והזכרנו את הפרויקט מחויבות אישית. רק כך התלמיד מתנסה, שהוא מתנסה בחוויה של נתינה לזולת ולקהילה, הוא מפנים את ערכי הנתינה.
וראינו שבעצם עקירת שנאה מהלב, כי רגשות רעילים רק מכלים את האנרגיה, ונזכור ששלום עושים עם אויבים, כן, אפילו עם אויבים. והדבר האחרון, אחדות העם. ביום הנאמר, מסכת יום הנאמר, בית ראשון נחרב בגלל שפיכות דמים, גילוי עריות, עבודה זרה, אבל הוא נחרב גם בגלל פילוג המלוכה. העמים השכנים ניצלו לרעה את העובדה שעם ישראל היה מפולג בין ממלכת יהודה לממלכת ישראל. שלא לדבר על חורבן בית שני שבגלל שנאת חינם. אז הערך האקטואלי בעצם שנחדור לאחדות העם ברוח הפסוק הפותח את מזמור קל"ג בתהילים, הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים גם יחד. אז תודה על ההקשבה, ושאלות, הערות, אני לרשותכם. אבי, קודם כל תודה לך על שוב הרצאה מרתקת ועשירה ומקיפה, וכל פעם שיש איזושהי מחשבה על משהו שהוא מוכר וידוע, אתה מביא עוד איזשהו טוויסט והעמקה. תודה על זה. יש גם ברכות בצ'אט, אני רואה אם יש איזה שהם שאלות. אני אפתח מי שירצה לשאול שאלה, שיוכל לפתוח את המיקרופון שלו ולשאול. אז מי שרוצה לשאול יכול לפתוח או להגיב, יכול לפתוח את המיקרופון ולהתייחס. אבי, תפתח גם את שלך כי סגרתי אותך. תודה רבה, הרצאה מאלפת. מאלפת, אקטואלית, הרבה נקודות למחשבה בימים אלו, ואבי, אין עליך, ואתה יודע את זה. ואם אתה לא יודע מסכימה. את זה, אני אומרת לך את זה עוד פעם. תודה תודה, גליה. גליה. נכון. כן. אבי, תודה רבה על זה. הרצאה מאלפת. הסיומת שלך, במיוחד בקטע של החינוך לערכים, הכי חשוב שלה, במיוחד בתקופה שלנו היום. נכון. כן. כל הכבוד. יישר כוח. תודה. אני רוצה לחזק גם את החופש, שנכון מאוד ואקטואלי להיום. חופש התנועה, חופש בביטחון, תודה רבה, תודה רבה. נהניתי מאוד. תודה. כן. שיהיה לך חג שמח. חג שמח לכולם, לכל בית ישראל. תודה. אמן. חברים, חג שמח לכולם. אני מזכירה שביום ראשון יש לנו הרמת כוסית של כל מתנדבי ידיד לחינוך, בשעה 6 בערב בזום. נשלחו לכם גם ההזמנות, אני מאמינה שזה יישלח שוב, אני מזכירה. נרים כוסית ביחד, נוציא את המיטב ממה שאפשר. אבי, שוב תודה לך, ותשמרו על עצמכם. אמן. תודה רבה.